Hey! כולנו משתמשים בוובפק, או לפחות רובנו, אבל רובנו לא יודעים מה קורה בפנים. בגלל זה היום אנחנו ננסה לבנות תחליף לוובפק, שאנחנו קוראים לו בוקסי. אם יש לכם שאלות במהלך המצגת, אל תתביישו, תשאלו. אלה מלמעלה, אני לא רואה אתכם בגלל התאורה, אז פשוט תזרקו עליי משהו. אז קודם כל אני דור, אני מתיקל, גם כן כמו אלון ואביחי שידבר יותר מאוחר, אני מהטק סריקל בתיקל. אתם יכולים למצוא אותי בגיטאב. בואו נתחיל. אז מה זה בכלל וובפק? וובפק הוא כלי שמאפשר לנו לעשות בגדול שני דברים. הראשון זה בנדלינג, שזה לקחת מספר קבצים של ג'אווה סקריפט ולאחל אותם לקובץ אחד, כדי שנוכל לשים סקריפטאג אחד בבראוזר ולא לטעון מיליון קבצים מהסרבר. והשני זה הלואודרים שוובפק מריץ, שבעצם משנים את הקוד בדרכים כאלה או אחרות. יש לוובפק הרבה תכונות יותר מתקדמות, כמו וובפק דב סרבר שמאפשר hot mode reloading, מיניפייר שהוא מריץ אוטומטית בפרודקשן ולא בדבלופמנט, אבל כל הדברים האלה זה דברים שאפשר לבנות על הבסיס של וובפק. אנחנו פה כדי לדבר על הבסיס עצמו, על מה וובפק עצמו עושה. רוב אלה שהתעסקו עם וובפק מכירים את הקובץ הזה, זה וובפק קונפיג. בואו נתחיל ממנו, זה הקובץ קונפיגורציה שאנחנו כותבים בכל פרויקט שלנו, כדי להגיד לוובפק בעצם איך לעבוד. ולדעתי הקובץ קונפיג זה המקום הנכון להתחיל, פשוט כי כשאנחנו עוברים עליו, אנחנו יכולים לראות בדיוק מה וובפק תומך בפרויקט שלנו, מה הפרויקט שלנו צריך מוובפק, ומה הוא מקבל. אז אם אנחנו עוברים על הדוגמה הזאת, שורה לפי שורה, אנחנו רואים שיש לנו שני entry points, יש לנו output path של קובץ שהוא מייצר, ויש לנו רשימה של rules למודולס. בדוגמה הזאת יש רק rule אחד, שזה קבצי JavaScript, אנחנו משתמשים בלואודר שנקרא Babel Loader. Babel, למי שלא מכיר, זה טרנספיילר לג'אווסקריפט, קורא JavaScript, כותב JavaScript קצת אחרת. במודול rules אנחנו גם רואים שהטסט הוא עם regex, שהלואודר אנחנו נותנים את השם וובפק מבין לבד על מה אנחנו מדברים. אנחנו רואים שאנחנו שולחים כל מיני options לבייבל, שהוא ידע מה אנחנו באמת רוצים לעשות עם הקוד. אז איך וובפק מייצר בנדל מקובץ קונפיג וכמה קבצי סורס? הוא לוקח את כל ה-entry points, ה-entry points שדיברנו עליהם פה קודם עם הוובפק קונפיג, יש לנו שני entry points במקרה הזה שנקראים index ו-another entry. אז וובפק לוקח את כל ה-entry points, ובעצם הוא עובר עליהם אחד אחד, ולכל אחד עושה את ה-collect module הזה שלנו. והוא אוסף את ה-dependence, ועל כל מודול, יש לנו פה פונקציה גדולה שקוראים לה collect module, בכל מודול היא אוספת את כל ה-dependencies שלהם וקוראת להם ל-collect module, וככה אנחנו מגיעים בעצם לכל הקבצי source שיש לנו בפרויקט. בגדול יש לנו ברוב הפרויקטים index.js 1, שדורש עוד כל מיני קבצים והם דורשים עוד כל מיני קבצים, וככה אנחנו מגיעים לעשרות ומאות קבצי סורס. בסך הכל כל הקוד הזה זה המיין פונקשן של הבוקסי שלנו, ויש בו רק שתי פונקציות חיצוניות שלא מופיעות במסך הזה, שזה load module ו-create bundle. create bundle זה פונקציה שמדביקה את כל התוכן שאמור זה שטענו כבר עם קצת בוילר פלייט כדי שידעו איך לטעון אחת את השנייה, ולואוד מודול יש לה קצת יותר תוכן, אז בואו נעבור עליה קודם. מה שהיא עושה, היא מקבלת שם של קובץ שהיא צריכה לטעון, את האבסולוט פאת של המודול בעצם, מוצאת קצת מטה דאטה כמו רלטיב פאת, האקסטנשן, הדירקטורי שהיא נמצאת בה, פשוט כדי שיהיה לנו קל יותר לעבוד, וקוראת לפונקציה, סליחה, ומקמפלת את הקוד בעזרת הלואודרים שביקשנו. אחרי שהיא מקמפלת בעזרת הלואודרים, היא מוציאה את רשימת ה-dependencies באותו מודול, ואז אנחנו יכולים לטעון אותם, ולפי רשימת ה-dependencies, כשאנחנו עושים require באותו מודול, הוא ידע איזה מודול אחר לטעון. כלומר, אם יש לנו index.js שיש לו dependency על dependency.js, אז index.js יהיה מודול 0, ו-dependency.js יהיה מודול 1, ובעצם בתוך index.js כשאני עושה require dependency.js, הוא ידע ש-dependency.js זה 1,
ויתן את המודול הנכון, בעצם במערך שאנחנו מייצרים בסוף. בדיוק, אני נותן קי ש... סליחה, השאלה הייתה אם אני נותן קי לכל מודול, וזה בדיוק מה שאני עושה, אני נותן קי שבמקרה שלי הוא מספר סידורי, הוא יכול להיות כל דבר אחר, ואז אנחנו טוענים את המודול לפי הקי. ככה אנחנו גם יודעים שאם טענו את אותו מודול, אם נגיד נקודה סלש שם תיקייה סלש שם קובץ, ובמקום אחר טענו עם נקודה נקודה סלש השם תיקייה הזאת, כי זה בפאת אחר, כל עוד זה יהיה אותו קובץ, אנחנו נותן את אותו קי, ולמרות שאנחנו ניגשים לזה עם סטרינג אחר, אנחנו נגיע לאותו מודול בסופו של דבר. אז אנחנו צריכים להפעיל את הלואודרים. ואיך עובדים, איך אנחנו מפעילים את הלואודרים? אנחנו הולכים שוב ל-Webpack Config שראינו מקודם. יש בו רשימת חוקים שאומרת לנו איזה לואודרים אנחנו צריכים להפעיל. זה הקוד של apply loaders, כמו שאתם רואים הוא לא מסובך. יש לו בהתחלה find matching rule שעובר על כולם ומחפש מה מתאים לרגקס, סליחה. ו-apply loader שפשוט קורא לפונקציה. כמו שאתם רואים בפונקציה apply loader יש context שיש לו query ו-cacheable, זה שני דברים ש-webpack מגדיר לכל הלואודרים שהוא שולח. בעצם הוא קורא לפונקציות עם this מסוים שזה הקונטקסט, שיש לו כל מיני הרחבות. בבסיס יש query ויש cacheable, ב-webpack 2 הוסיפו גם async ואז יכלו לעשות לואודרים שהם אסינכרונים, ויש עוד הרבה פונקציות שהם לא חובה לממש, וברוב הלואודרים הם אומרים אם הפונקציה הזאת קיימת תקרא לה, אם לא אז לא. במקרה שלי אני כן מימשתי את async שלא מופיע פה, אבל בגדול לממש עוד ועוד דברים בתוך הקונטקסט זה לא חלק מהטוק הזה. איך אנחנו מוצאים את כל הדיפנדנסיס של הקוד בשביל לדעת איזה מודולים לטעון? אנחנו משתמשים בבאבל. בבאבל זה פארזר שיודע לקרוא ג'אווה סקריפט, לכתוב ג'אווה סקריפט, והוא ממש בשבילנו פונקציה שנקראת טראברס. נכון, השאלה הייתה לגבי הערך שריקוויר מקבל, יכול להיות שם סטרינג קונקטניישן, רלטיב פאת וכל מיני כאלה, כל מיני דברים מגניבים, זה תיאור נכון. בגדול המימוש שעשיתי הוא מימוש מאוד טריוויאלי שתומך רק ברלטיב פאת, כדי לחסוך את כל הקטע של לדעת מאיפה דברים צריכים להיות ריזולבד ולחפש את הנוד מודולס, או אם יש לנו מישהו ממש ישן את הבאור קומפוננטס. כל הבלגן הזה חסכתי לי פשוט כדי שלא יהיה לי כאב ראש. נכון, בהחלט צריך אותו. וזה די טריוויאלי לממש, זה פשוט לחפש את למה עשו require. לגבי string concatenation, גם Webpack עצמו הוא תומך בזה במידה חלקית, וצריך להגדיר לו בדיוק איך לעשות את זה. בגדול בדיפולט הוא תומך בסטרינג ועוד variable, או constant string ועוד constant string, ואז הוא פשוט עושה את concatenation ב-build time. וכל המקרים האחרים Webpack בעצמו גם קורס. זה מקרים שהם קצת יותר מתוחכמים, ולכן החלטתי לא להיכנס לזה, כי זה בערך פי 4 קוד מהקוד שכתבתי בשביל המצגת הזאת, ונראה לי מסיח את דעתנו מהמטרה העיקרית שהיא לראות איך Webpack עובד. אז בואו נראה את זה בפעולה, רק נשים את זה פה. אז ככה, יצרתי לנו דוגמה קלה, מאוד פשוטה, עם שלושה קבצים. לראשון קוראים אינדקס, הוא עושה לוג שאנחנו באינדקס, ועושה require לדפנדנסי. השני, אם אני אמצא את העכבר, שוב, כל הזמן הוא הולך פה לאיבוד, כן, השני נקרא dependency, הוא מגדיר לנו איזשהו קלאס, משתמש בו, כמו שאתם רואים יש פה, באמת יש input לגלון, יש פה קלאס פרמטר שזה משהו שלא נתמך בנוד, אני מריץ את הדוגמה בנוד כי זה יותר קל לי, יש פה קלאס פרמטר שלא נתמך בנוד, אבל בגלל שאנחנו משתמשים בו baby loader, אז הוא יתרגם לנו את זה לקוד שכן נתמך. יצרתי לנו עוד entry point שקוראים לו another entry, שמשתמש באותו dependency אבל מדפיס משהו אחר בערך שלו, ואנחנו יכולים להריץ. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נריץ את הסקריפט שלי שנקרא example. אם אתם רואים פה יש סקריפט שנקרא example שעושה cd example, מריץ את בוקסי ואז מריץ את הקוד המקומפל, אז אנחנו נריץ אותו.
הנה הוא קימפל את הקוד והריץ אותו. אתם רואים inside index.js, inside dependency.js, מדפיס hello world מתוך ה-dependency, inside another entry.js, מדפיס hello world מ-another entry. וככה אנחנו רואים שבעצם שני ה-entry points שלנו נקראו, ה-inside שנטען בהתחלה של כל מודול, הדפיס רק פעם אחת לכל מודול, אז גם ה-dependency, למרות שמשתמשים בו משני מקומות, נטען רק פעם אחת, והקוד עשה בדיוק מה שציפינו, hello world. רק אני רוצה להראות לכם את הבנדל שייצרנו, שזה הקובץ שיוצר עכשיו כשרצנו את בוקסי, הוא לקח את כל המודולים, הדביק אותם ביחד, הוסיף קצת מטה דאטה, וזה הכל. אז הוא מתחיל בקובץ הראשון, index.js, כמו שאתם רואים, יש לנו קצת מטה דאטה שבוקסי ייצר בעצמו, יש לנו את המודול exports שהולך להיות, להתמלא כשנריץ את הפונקציה, ויש לנו את הרשימת dependencies. פה אתם רואים שכשאנחנו רוצים את נקודה סלש dependency.js, אז אנחנו נלך למודול מספר אחת, או למודול עם ID אחד. בתוך האקזק, אנחנו רואים את הקובץ index.js כמו שהוא נכתב במקור, אחרי קומפילציה של באבל, שבמקרה הזה לא עשה שום שינוי. צודק. הוא עשה var במקום const, אז הוא כן עשה שינוי קל. עבד. פה אנחנו רואים את dependency.js, פה יש לנו את ה-class parameter, שזה לא נתמך בנוד, אז באבל קימפל אותו, בגלל זה הקוד קצת שונה, אבל בגדול זה אותו דבר, יש לנו את המטה-דאטה שלנו, ה-exports שהולך להתמלא כשנריץ את הפונקציה, רשימת dependencies שבמקרה הזה יריקה, והקוד של הפונקציה, של המודול, כמו שהוא קומפל על ידי באבל. נמשיך הלאה. נראה את another entry.js, שוב אותו דבר, metadata והקוד, והנה הפונקציית require שלנו. הפונקציה הזאת, היא מופיעה כמו שהיא בקוד, היא פשוט string שמכיל את כל הפונקציה, מה שהיא עושה, היא טוענת את ה... היא לוקחת את ה-ID שהיא מקבלת, ומחזירה את המודול עם אותו מספר. אם המודול עוד לא נטען, אז היא מריצה אותו, עם מודול exec. אחרת היא פשוט מחזירה את מודול אקספורטס כמו שהוא כבר טעון ממקודם. בסוף הקובץ יש לנו את הדבר הכי חשוב, ה-entry points. אנחנו, היה לנו שני entry points, אחד זה index.js והשני זה another entry, בשביל לטעון אותם אנחנו בעצם עושים להם require. אז אנחנו עושים require ל-index.js, שאם אתם זוכרים הוא היה מספר 0, ומיד אחריו require ל-another entry, שאם אתם זוכרים הוא היה מספר 2. זה הכל. אז תודה רבה, אתם יכולים למצוא אותי בגיטהאב.